יש חלומות, אבל רק כולם צריכים להקשיב להם. אז שלום לכולם, ושוב ערב טוב בתוכנית שלנו אחת נגד 100! כל בלון הוא חלום. חלומות לכל אחד ואחת. חלומות לכל בן וכל בת. אני חולמת שתמיד ישמחו בי, גם כשאני שמחה או גם כשאני מאכזבת. תמיד. הבאים לתוכנית שלנו, מגשימים חלום. מאזינים ומאזינות יקרים, הערב נמצאים איתנו פה באולפן שני אנשים יקרים. שלום גל. היי. שלום לירן. שלום. גל, אני שמעתי שאנחנו מגשימים ממש ברגעים אלה חלום שלך, נכון? נכון, אני חלמתי להיות בתוכנית ברדיו. איזה כיף שאתה איתנו פה. לירן, אני שמעתי שגם לך יש חלום. מה החלום שלך? גולן. אתה רוצה להיות בהופעה של אייל גולן. איזה נהדר. איתמר, ספר לנו מה החלום הכי גדול שלך? להקים משפחה, לגדל ילדים ולמצוא עבודה טובה. וואו. יצרו הכל, אתם לא מתחילים שום דבר. יצרו הכל. תאספי מהם את כל הבלונים. חלומות? בשביל מה אתם צריכים חלומות? אנחנו חייבים לעשות משהו, אנחנו חייבים להחזיר את החלומות שלנו. איך, הגנבים ברחו מזמן. אולי יש דרך להחזיר אותם, ואם נאמין, ככה אולי החלומות שלנו יחזרו. מתחתן עם חבר שלי ולאהוב את הכלב. אני רוצה להמציא תרופה נגד דושן. זו המחלה שתוקפת אותי עכשיו. אם יציעו תרופה אז ימכרו אותה, ואז אני אוכל לקנות אותה ולהזיז את כל הגוף. יוכל לשים נעלי ספורט ולעשות ריצה. אני אוכל להתלבש לבד, לבחור בגדים לבד. אוכל להיות עצמאי לגמרי. אז אני חושבת שהפרס הגדול בעצם מגיע לשניכם. אני רוצה להזמין את סמדר שלנו עם הצ'ק הגדול. תודה רבה, יש לנו כאן שני זוכים נפלאים, מזל טוב. יורדת הלו, שלך? ברוך השם, מה איתך? הכל טוב, נוסעים היום לאשדוד? וואי, איזה כיף, למה? כי זה החלום שלי! איזה יופי. כולם לעלות. הים הוא ככה, הים הוא הכל וזה כיף ואני אוהב לקחת פירות. אור גדול שמאיר את חיי, אוהבת אותה בלי תנאי. אתה חצי השני שלי, אתה כל בשבילי. מוכר החלומות. אני מקשיב. אני רוצה שיקבלו אותי איך שאני. גם לנו יש את הבעיות שלנו, אבל אחרי הכל, אף אחד לא מושלם. אז מה שאמרת עינב, החלום שלך הוא גם החלום שלי. גם שלי.